החברים של סגזים. רמה החברים של האדם. שזה רמה, מרן אומר, יש רמה. אין רמה. יש רמה תיבות בקריאת שמה. יש 245. מה נעשה? אז חוזרים על השם אלוקיכם אמת. מה אומר? מסודר? אז רק הוא בא, אחרי הם כבר התלהבו, רוצים שיעור ההנחה עכשיו, מה נעשה? מה? טעם השני, שאין דבר כזה ספק ברכות להקל לתפילה. תפילה זה לא ברכות. אין לזה גדר של ברכות בכלל. זה גדר של תפילה, ברגע שחסר, זה מלא, אין כאן כלום. טוב, בואו, אנחנו עכשיו... כן, הרב יחיאל. כן, את השידור, אז אחר כך נדבר על זה בעזרת השם. טוב, אני רוצה בסייעתא דשמיא, האמת שחשבתי על משהו אחר, אבל אני לא חייב, אני חייב להיכנס לחנוכה. מאחר שלא דיברנו על חנוכה בשבת גם, ובפרט שהשנה גם לנו את המסיבת חנוכה, אז אני רוצה לדבר דווקא על חנוכה, קצת לחזק את הלבבות שלנו בעניין. עלה לי חידוש מאוד גדול בסייעתא דשמיא, תשמעו כמה הוא יפה ונפלא, וכמה הוא נותן תמונה. הגמרא במסכת שבת אומרת, מהי חנוכה? מה זה חנוכה? אז הגמרא מספרת. שכשנכנסו לבנים להיכל, טימאו את כל השמנים, וכשבאו עם מכבים וחיפשו, ולא מצאו את זה, היה פח אחד של שמן שלהם מונח בקרקע וחתום וחתום של כהן גדול, ולא היה בו לדלוק אליהם אחד, אלא כשמונה ימים. לשנה אחרת, כבעום, להלל והודעה. נכון? יפה. יפה. חזק וברוך. זה כל החנוכה. ומה עם הניצחון? כל החנוכה זה המנורה, זהו. סבלנו, נורא והיום, לא התירו לנו לא לשמור שבת, לא ראש חודש, לא מילה, לא ללמוד תורה, עינויים, צרות. מה זה? ניצחנו, אפשר ללמוד תורה. ניצחנו, אפשר לעשות ברית מילה. מה המנורה? אז לא ידליקו מנורה, אז מה אתה רוצה ממני? מה, זה כל העניין? זה כל החנוכה, המנורה. לא מוזכר בגמרא ניצחון בכלל, לכאורה. אבל ידידיי היקרים, אני מוכיח לכם עכשיו שבגמרא בדיוק לאחר מכן, שורה לאחרי זה, מסופר על הניצחון. איפה הרב? יש לך גמרא בהוצאה אחרת? לא? כמו שלכם. מה כזה בהמשך? אומרת הגמרא, גמל שהיה טעון פשטן. ונכנס פשטנו לתוך חנותו של חנווני. ודלקה בנרו של חנווני, חנווני חייב. רבי יהודה אומר, אם בנר חנוכה פטור, מפני שהניחו ברשות. אמר רב הונא, מכאן יש לנו ראיה שמותר, שצריך להניח נר חנוכה למטה מעשרה טפחים. למה? שאם לא כן, היה לו לומר, יכל לומר לו, היה לך להניח למעלה מגמל ורחבו. נכון? לכאורה, זה סוגיה תמימה שהגמרא הביאה עכשיו מיד לאחרי הסיפור שמהי חנוכה. ממש לא. פה מסופר כל הנס של הניצחון. מדבר פה ניצחון. גמל, מה? שיר על השם כי גמל עליי, אולי מזה, שם זה המזמור של חנוכה. שיר על השם כי גמל עליי. אבל רבותיי, פרשת שבוע שלנו, מי שקרא רש"י, בפרשת וישב בהתחלה, וישב יעקב בארץ מגורי אבי בארץ כנען, אלה תולדות יעקב יוסף בן 17 שנה, אומר רש"י. אלה תולדות, אומר רש"י, וישב יעקב, ביקש יעקב ישב בשלווה, קפץ עליו רוגזו של יוסף. אמר הקדוש ברוך הוא לדיין לצדיקים, מה שמוכן להם לעולם הבא, שרוצים מאוד לשבת בשלווה, קפץ עליו רוגזו. טוב, הוא ברש"י ישן, יש שם סוגריים, מי שראה, הוא ברש"י ישן, מה יש ברש"י ישן? זה למעשה מדרש בראשית רבה, מה כתוב שם? אומר המדרש, לפי שכשרה יעקב אבינו, סוף פרשה שלפני כן, סוף פרשת ויצא, סוף פרשת וישלח, יש כל אלופי עשיו, נכון? אלוף, אל, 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 אלוף אוליבמה, אלוף יתת, אלוף מגדיאל, אלוף עלווה, אלוף שלווה, אלוף חלווה, אלוף במבה, אלוף עמבה, ראיתם כמה אלופים? כל האלופים שלהם, כל הגמלים האלה, כל העריות האלה, אלוף עמלק. ראה יעקב את כל אלו, אומר רש"י. אומר המדרש, אומר ריבונו של העולם, מי יכול לכבוש את כל אלה? תראה איזה גודל. מי יכול עליהם? מה ענו לו? משל למה הדבר דומה? לפשטני אחד, שהיה עובר עם גמלים, עמוסי פשטן. והיה הנפח עומד ומטמאה. או נפח, מה זה נפח? היה פחמי הזה, פחמי זה נפח. נפח בזמנם,
הוא היה, זה מסגר של היום. רק היה נפח, היה לו מפוח, לא היה להם ברנר. אין ברנר, היה מפוח שעושים, הוא נופח באש. היה הנפח הזה עומד ומתמה ואומר, מה זה, כל הפשטן הזה, איפה הוא ייכנס? תראה איזה כמויות. בא פיקח אחד ואמר לפשטן, לנפח, לפחמי הזה, תגיד לי, אתה ציני? ניצוץ אחד שלך יוצא ושורף את כולו. כך היה יעקב אבינו מתיירה, ואומר, מי יחלה את כל אלו, מי יכבש אותם? אמרו לו, יא חביבי יעקב, אתה רציני? מה אתה נבל מאלה? עליך נאמר, והיה בית יעקב, יש. ובית יוסף, לאהבה. ובית עשיו, קש. מה קורה לקש שנמצא ליד לאהבה או אש? יודעים את התוצאה, נכון? עכשיו, אתם מבינים למה הגמרא הביאה את הממרה הזאת בדיוק אחרי זה? זה הניצחון. איך ניצחנו? בית יעקב אש, בית יוסף לאהבה. ונכון, יש מלא יוונים. אוכלי השקץ, החזיר והעכבר, כל אחד כזה בטטה. אבל, ניצוץ אחד. ניצוץ אחד. איך מדגישים את הנס? עם אותו ניצוץ. מהו הניצוץ? מנורת בית המקדש. מנורת בית המקדש זה הסמל של האור, הסמל של התורה. חדור, כתוב. הרוצה להחכים, ידרים. רוצה להעשיר, יצפין. למה רוצה להחכים ידרים? שיערי מנורה בדרום. מנורה מסמלת תורה. ושולחן בצפון. שולחן מסמל פרנסה. רוצה להעשיר, יצפין. אז אתה מבין שמנורה למעשה מסמלת את כל התורה כולה. במנורה, הלא כדברי כאש נאום השם. וכפתי שיפוצה את צהל. רבותיי, דברי תורה זה אש. ואין לפחד ואין לירה לא מעשיו ולא מאלופיו ולא מזה ולא מאחר. לא מעם כזה ולא מעם אחר. לא מנשק כזה ולא מנשק אחר. אלה ברכב ואלה בסוסים, ואנחנו בשם אדוננו נזכיר. הם הקררו ונפלו ואנחנו קמנו בנתודת. מה מחזיק את עם ישראל במלחמות שלהם? לא נשק. כי לא בחרבי אבטח. לא בקשתי אבטח וחרבי לא תושיעני. איך אומר יעקב אבינו? פרשת ויחי ליוסף הצדיק. מה הוא אומר לו? שלקחתי מיד האמורי, ואני נתתי לך שכם אחד על אחיך, שלקחתי מיד האמורי מחרבי, ובקשתי. מה? יעקב אבינו מתפאר בחרב וקשת? לא, זה לא יכול להיות. אני סב נאמר על חרבך תחיה. הכיצד? לא, ודאי שלא, רבותיי. אשר לקחתי מיד האמורי בחרבי ובקשתי, אומר התרגום אונקלוס, בצלותי ובעותי. מה זה צלותי? תפילתי. מה זה בעותי? בקשתי. החרב והקשת של יעקב אבינו, זה הפה שלו. אל תראי תולעת יעקב. למה נסתכלים שאלו ישראל את תולעת? מה תולעת? זו נכוחה אלה בפיה, אף ישראל כוחה מפיהם. רבותיי, הגמרא במסכת סנהדרין אומרת על הפסוק. מהי דכתיב? חובל עול מפני שמן. חובל עול מפני שמן. מי זה השמן ומי זה העול? אומרת הגמרא, חובל עולו של סנחריב מפני שמנו של חזקיה מלך יהודה, שהיה דולק בבתי כנסיות ובתי מדרשות. עוד פעם שמן, עוד פעם אור של תורה שמאיר הנר, והם יכולים ללמוד תורה. עולו של סנחריב עם כל כוחו וכל עוצמתו, וכל צבאו, וכל האיש הענק המטורף הזה, שהיה גדול וחזק, מבחינת עצמו, מבחינת הוא, מפלצת. אמרתי לכם, הגמרא אומרת, סנחריב היה גדול וענק, חזק כמו שור הבר. הגמרא אומרת שסנחריב היה רוצה לאכול דגים, הוא לא היה זורק רשת. היה לו זקן ארוך, הוא היה קופץ צלילה בתוך הנהר, עולה למעלה, מנער את הזקן, מנער לא כוסים, מנער דניסים, מנער, שם על המנגל ואוכל. זה היה סנחריב. תבינו איזה סוס זה היה. מפלצת אמתנית. צבא, 185 אלף ראשי גייסות, גנרלים. מיליונים הגיעו לירושלים. חובל עול מפני שמן. מפני מה חובל עולו של סנחריב? מפני שלמו של חזקיה במלך יהודה, שהיה דולק בבתי כנסיות ובתי מדרשות ועוסקים בתורה. אתם הבנתם, רבותיי? כמה סוסים הגיע סנחריב לירושלים? הגמרא בסנהדרין שם, מביאה. תפצדיק חקט כמדומה. אני אומרת, הגמרא, כמה הם הגיעו? רבותיי, הגיעו סוסים. מתי הם הגיעו? סנחריב, מתי הגיע לירושלים? אתם זוכרים? בערב פסח. בערב פסח זה חודש? ניסן. חודש ניסן הירדן מלא? הכי מלא, נכון? זה בדיוק אחרי החורף? פוצץ. כל גדותיו. אומרת הגמרא,
שסנחריב הגיע לירושלים, הסוסים הראשונים שלו שעברו בירדן, מה ימעד לאף של הסוסים. השורה השנייה שעברה, מרוב שעברו סוסים, הגיע להם כבר עד למותניים של הסוסים. האחרים כבר הגיע להם לברכיים, והאחרונים העלו אבק מהירדן. הסוסים, כמות סוסים, גמרו את המים בנהר הירדן. מה אתם אומרים? קצת סוסים, נכון? אפשר לסדר גם. כשהוא מגיע לירושלים, הוא מסתכל. לראות מה זה העיר הזאת, שהוא בא לכבוש אותה, הוא בטוח שם כולם צלפים, אני יודע מה יש להם נשק לא קונבנציונלי. הוא מסתכל, הוא רואה שהנשק שלהם ממש לא קונבנציונלי. הוא מסתכל מעבר לחומה, הוא עומד על מקום גבוה, עוד היום לבוא וינופף ידו. הוא עושה ככה. זה? הוא רואה דוסים עם מצות ביד, הוא הולך עם... זה סוחב חצה. הוא סוחב חרוסת. דוסים עם שטריימל. כובע שחור, אפילו אין להם רובה, אין להם קשת, אין להם חנית, לא יודעים כלום, אין להם סוסים. הוא מסתלבט, הוא זה. בואי, אני לא נורמלי, שיגעו אותי. שזה הבאתי כל כך הרבה חיילים? הייתי בא עם... אני והבנים שלי נוחסים את כל העיר הזאת. אני תראה איזה גודל, לפרק את כולם. הוא שלח לחזקיה המלך, אני אשלח לך סוסים, הוא מסתלבט עליו. יש לך את מי להושיב עליהם? והוא צוחק! אומר לחיילים שלו. תקשיבו טוב, אנחנו עייפים מהדרך, בשביל מה נכסח את הדתיים האלה היום? עזב אותם, שוגעים אלה, שזה באתי עם כל אלה, בואו נעשה מנגל, נאכל איזה סטייקים טובים, נלך לישון, נקום בבוקר עדנים, נפרק אותם ונלך. בא אליו רב שקה, יהודי מומר, שהיה עם סנחריב. אומר לו רב שקה לסנחריב, עכשיו סנחריב בדעה שהוא סתם בא עם הרבה חיילים. עכשיו תשמעו בה וזה בא אומר לו. תראה, אני שומע שהם אומרים שם שירים. איזה שירים? הרי זה היה קורבן פסח. כשעושים קורבן פסח, גורים תעלל עם שירים, מנגינות. חבורה ראשונה, פעם ראשונה תעלל, שנייה, שלישית, מעולם לא גמרו פעם שלישית, היו זריזים. פש, שומע. אומר לו, אני שומע שאומרים שירים. אומרים שירים, מה אתה רוצה? אם תשמע לי, תברח. יודעים האלה מטומטמים לגמרי, גם שאתם נהיים משומדים ונהייתם כאילו אתה הלכת ונהיית גוי, נשארת אהבל. אני לא מבין למה באתי עם כל כך הרבה צבא, ואתה אומר לי לברוח בגלל השירים. מה השירים, יש להם שירים הורגים כאילו, מה זה טכניקה חדשה? אמר לו, תקשיב טוב, אם אומרים שירה על קורבן פסח, השם עושה להם ניסים, אתה מת. שמע לי, סתובב, ואה. אמר לו, תקשיב, אם אתה לא הולך מפה, אני בועד בך, אני הורג אותך עם הרגל שלי. לך! אני אמרתי את שלי, אני לא מדבר יותר. סנחריב עושה על האש, ראש הנפנף, מבסוט, אוכל שברים. הולך לישון. בלילה, ויהי בלילה ההוא, ויעבור מלאך אדוני ויך במחנה אשור 185 אלף. עוברים חז"ל במסכת סנהדרין, מה זה ויעבור מלאך השם ויך במחנה אשור 185 אלף. מה זה היה המלאך הזה? אומרת, אמרה, זה המלאך גבריאל. מה אמר כזה שיכול למלאך גבריאל? אה, גבריאל, אתה, שאתה הולך לבשל את הפירות, אנשים חושבים שפירות מתבשלים לבד מהשמש. אתה קצת מבולבל. יש מלאך, אין לך עשב, כל עשב ועשב שאין מלאך שמכה בו ואומר לו גדל. יש מלאך ממונה לבישול הפירות. התפוז יהיה צבע כתום, מה המלאך גבריאל עושה? אה, יבשל. אתם יודעים, הבננות שאנחנו קונים בחנות, איך כותפים אותם מהעץ? צהובות? אוי ואבוי, זה היה נרכב להם, אף אחד לא היה קונה אותם. הם כותבים אותם ירוקות. בננה שכתבת אותה ירוקה מהעץ, או אבוקדו שכתבת ירוק מהעץ, לא יתבשל יותר לעולם. תשאיר אותו בחוץ 200 שנה, יישאר ירוק, ימות. אז איך הם נהיים צהובות? מכניסים אותם לתוך חדרים של הבחלה, מכניסים בפנים גז, והגז הזה גורם לזה להתבשל. זאת אומרת, יש פעולה שגורמת למישול. המלאך גבריאל עובר וגורם לפירות להתבשל. אומר לו, כשבחו למלאך גבריאל, תראה, לבזבז מלאך בשביל לטטט את כל המדרובים האלה מיד ירושלים, חבל לי על הזמן. אתה בדרך שאתה הולך, על הדרך, תפעיל את המטטה כביש של העירייה, קח את כל הזבל הזה לידו שם, אתה רואה שם? מלא בררה? אתה רואה מלא משוגעים? שם, סנחריב, זה. קח אותם. פה של העולם? בשמחה? שאתה בא שמו לעד, רק לבשל פירות שעמם. משהו בדרך קצת, אקשן. הגיע המלאך, רואה אותם כולם נוחרים. אמר, אומר, את ארבע שיטות איך הוא הרג אותם. שיטה אחת, חוות אותם בקרקע, חווית חווית ולא בריך. זהו. שיטה שנייה, עשה להם כף. כף אחת, עשרה זעם מלאה כתורת, נתן להם כף,
מתו. שיטה שלישית, נפח להם רוח באפם. אתה יודע מה זה רוח שמונח בתוך האף? מתו כולם. בשיטה של רביעית אומרת שפתח להם את האוזניים ונתן להם לשמוע שירת מלאכי השרת ופרחה נשמתם. שם היה שירה? טוב, קחו שירה, תמותו עם הנגינות, עם הוואלים תמותו. ימותו עם הוואלים. זה באמת אחד ההסברים שהסביר אחד בגדולת מורים. הוא אומר ככה, הוא אומר שבקריאת ים סוף כתוב שמלאכי השרת, כשמצרים טבעו בים, ביקשו מלאכי השרת לומר שירה. אמר להם הקדוש ברוך הוא, מעשה ידי טובעים בים, אתם רוצים לומר שירה? שקט, לא להגיד שירה. שואל אותו אדמו"ר, מה פשוט? מי זה מעשה ידי? מי זה מעשה ידיו של הקדוש ברוך הוא? זה המצרים? אומר הרב, יש לי הסבר אחר לגמרי. מי זה מעשה ידי? על מי נאמר מעשה ידי נצר מטעי, מעשה ידי להתפאר? על עם ישראל. אומר הקדוש ברוך הוא למלאכים, מה הם רצו? מלאכים רצו לומר שירה, ולהרוג את המצרים כמו שמתו, אלה אצל סנחריב. נפתח להם את האוזניים, ישמעו שירת מלאכי השרת וימותו. אמר לו, תראו, מה? מעשה ידי שזה עם ישראל טובעים בים, פרעה זרק אותם למים. אה? ואתם רוצים להרוג אותם עם הוואלים? אתם רוצים לומר שירה? כי בדבר אשר זדו עליהם, מידה כנגד מידה. הם רצו להקות בעם ישראל על ידי מים, גם הם ימותו במים. והטביע אותם. רבותי, המלאך פוקח להם את האוזניים לחיילים של סנחריב והורג את כולם. בבוקר סנחריב קם מבסוט, יאללה, אפשר עכשיו ללכת ונחסל את היהודים. מה זה החיילים עוד ישנים שעה כזאת? הלו, אבו חליל! תן לו בעיטה, רואה נהיה חליל צד. לא זז. אבו טוף, אבו כינור, אבו מחמוד, חמודי, במודי, אין כלום, מתים, פגרים. רבותיי, אתם יודעים מה זה לראות כזה כמות של חיילים מתים? זה מיליונים! כולם על הרצפה, מתים. מה זה, גז חרדל? מה הם קיבלו? מלאך אחד פירק את כולם. מי נשאר? סנחריב? שני בניו? נבוכדנצר היה שם? רבותיי, תקשיבו טוב. כל אחד מאיתנו צריך לדעת שהכוח של עם ישראל, רבותיי, זה לא ככל הגויים בית ישראל. כי לא בחר קשתי אבטח וחרבי לא תושיעני. סוס מוכן ליום מלחמה ולשם התשועה, ומלחמות אני עשיתי. אדוני יש מלחמה, אדוני שמו. רבותיי, מי שעושה מלחמות, אני השם עושה מלחמות בקרב הארץ. אם יש מישהו שעושה מלחמה בעולם, זה הבורא יתברך. זה לא אנחנו. אנשים מתפעלים ומתהדרים, יש לנו עכשיו מסוק כזה חדש, ויוצאנו פצצה כזאת וטיל חכם ו... הלו, יש לנו את הטילים הכי חכמים, תהילים של דוד המלך, זה טילים הכי חכמים שיש בעולם ומגיעים לכל אחד, זה טיל מונחה, לוקח אותו מאיפה שהוא נמצא. אנשים היום באים ומרגישים, וואו איזה עליונות, וואו אתה מדבר, אתה יודע מה זה המודיעין הישראלי? הצלחנו להגיע לפרס והורדנו את המדרוב הזה, זה מה שהיה המדען הכי גדול של האטום שלהם. רבותיי, זה להיכנס לתוך האריה, לתוך הפה, 67 כמדומני אנשי צוות בלב ליבה של פרס, ואף אחד מהם לא נתפס, חיסלו אותו וחזרו לביתם לשלום. אנחנו פש, אם השם לא שומר עלינו, יש לך סיכוי להצליח בדבר כזה? אם אין לך סייעת את נשמעיה, אם אין פה מישהו שעומד ומתפלל, אותם אנשים שאנשים מסתכלים עליהם כחס ושלום טפילים, כחסרי ערך, כלא משרתים את הציבור, הם לומדים תורה, אין לכם שכל. אם יש מישהו שומר ומגן על הארץ, לא שאני מזלזל חלילה בצהל, בחיילים, שמשמור צאתם ובאה מעתה ועד עולם, יזכה אותם לתשובה שלמה, צדיקים משרתים בנאמנות את עם ישראל, אבל לא פחות מהם משרתים בנאמנות שומרי התורה, נטורי קרתא, שומרי העיר. מי אלה נטורי קרתא? אלה שיושבים ולומדים תורה. אלף למטה, אלף למטה. כל אלף שמשה רבנו שולח למלחמה שעולה עליך אלף כנגדם ללמוד תורה, אלה מגינים על אלה. שאל כל טייס במטוס קרב, וואו איזה גבר, המטוס קרב, איזה גבר, אתה מסתכל על איזה הערצה ואיזה מטוס, וואלה, ישלח לה, יקרא אותה. תגיד לי, אתה מרגיש טוב? שאל נא ידידי את אותו טייס שאתה מתעדר ומתפאר בו במטוס שלו, איך אתה מרגיש לפני היציאה לקרב? את האמת, אני רואה, אתה יכול להגיד עליי פרק תהילים, אח שלי, יש לי 9 ילדים.
זה איך שישלחו עליו טיל נון טט. לא נון טט, נון מם, סליחה, נון טט זה לטנקים. שכחתי את ההלכות. נון מם זה רשתבות נפקה מנה. מה היא נפקה מנה? ישלח טיל. אם השם לא ישמור אותו שם למעלה מהטיל הזה, ירחם השם ישמור ויציל. הוא רוצה לחזור הביתה. הוא בן אדם כמוני וכמוך. מאחורי המטוס אח שלי יש בן אדם עם לב, עם נשמה, עם ילדים, עם אישה, עם אבא, עם אמא, עם אחים, עם אחיות, חברים, עם חברה, שהוא רוצה לחזור הביתה. הוא סומך על המטוס. הוא כל כולו רועד בתוך המטוס. הוא מתפלל לחזור הביתה, אשתו בוכה. אתה יודע מה הוא מבקש? מילד קטן בן 3, ילד. עושה טובה, תהילים, פרק אחד בשבילי. על מי הוא נשען אותו אחד בתוך המטוס, בתוך הטנק, בתוך לא יודע איפה? על התפילין שלך, על התהילים שלך. על התפילה שלך. אתה מתעדר בו, אבל הוא סומך על התפילה שלך. ויקחו, איך כתוב שם? ויקחו שמעון ולוי, שחרבו על ירחו, והלכו להרוג שם בשכם, כתוב שם, ויבואו על העיר בטח. מה זה בטח? אומר רש"י, בטח, בוטחים על כוחו של זקן. על מי הם בטחו? מה, בגלל שהם חזקים, מבני יעקב? הם היו בגיל 13. הריות! לא. בטוחים על כוחו של זקן, אומרים. איך אנחנו אומרים שמה? על נען עובדה, כי על כן יש לנו אב זקן. יש לנו אב זקן. תפילות שלו הוא מפרק את כולם. אתה יודע מה זה מילה של יעקב אבינו? מפרקים את שכם, אנחנו רגועים, יש לנו אבא למה שמה. מי יכול להתעסק איתנו? הם בטוחים בכוחו של זקן, הם לא בטחו בחרב, לא בקשת, לא בכלום. רק בדבר אחד, יש לנו יעקב. הכל בסדר. יש לנו כוח של תפילה. אתם מבינים מה הולך כאן? רבותיי, אנחנו מבולבלים קצת. אתם יודעים, במדינה שלנו, לצערנו, הרי אין לנו סיכוי הרי לשרוד פה. מי שחושב שיש לנו כוח, הוא נכון, עם ישראל, יש לנו צבא חזק, אבל... בסדר, צבא חזק, חזק וברוך. חזק, חזק וברוך. מה אתה ליד כל האומות היום? אתם יודעים כמה רוצים לנשוך אותנו? כל רגע נתון שאנחנו קיימים, כותב יעבץ, רבי יעקב עמדין בסידורו, חי ראשי אני נשבע שכל המלחמו, כל הניסים שהיו לעם ישראל מאז יצאתם מארץ מצרים ועד היום הזה, הם לא כמו הנס הזה שכבשה אחת בין 70 זאבים שורדת ולא נושכים אותם. אין נס יותר גדול מזה. יש לכם מושג עכשיו, בשנייה הזו שמדבר איתכם, כמה רוצים לאכול אותנו? כמה? אין לזה מספר. שיבתם וקימתם הביטה אני מנגינתם. אם זה סוריה, ואם זה איראן, ואם זה... רבותיי, אין לכם מושג. כל הערבים מסביבנו, כל... גם לא הערבים, אירופה בכלל, שונאי ישראל, אין דברים כאלה. אין דברים כאלה. אין שנייה שהם לא חושבים איך להפרק אותנו. ואני אמרתי לכם פעם, רבותיי, תראו. מי זה המדינה הכי נודניקית בעולם? ישראל. מי זה המדינה הכי קטנה על המפה, שבקושי רואים אותה ראש סיכה, תחפש אותה? ישראל. ראיתם איזה גודל זה? סין, יפן, פרס. אתם יודעים איזה גודל? אתם יודעים איזה גודל של מדינות, עיראק, אתם יודעים איזה... זה לא התחלה ולא סוף. לא התחלה ולא סוף. מישהו שמע בזמן האחרון איזה חדשות על סין, על יפן? הודו. גם קרוב למיליארד וחצי בני אדם. אתם בפעם האחרונה שמעתם חדשות משהו על הודו. פרנגול עוד, הוא הגיע לישראל, זה כבר. מה יש בעודי? שימו לב, מדינת ישראל אין יום בעולם שלא מזכירים את השם. ישראל, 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 ישראל. כמה דוסים שם, מה יש שם? כולם רוצים לנשוך אותנו. כולם מעניין אותנו אותם מה קורה פה, כי כולם יודעים שזה לב ליבו של העולם. לולא אדוני שהיה לנו אמר נא ישראל, לולא אדוני שהיה לנו מקום עלינו אדם, מי זה אדם? חזר אומרים, זה אמן. אזי חיים בלעונו, היו בונים אותנו חיים, בחרות הפעם בנו. אזי המים שטפונו, כל גויים כמים רבים. אזי המים שטפונו, נחלה, הנחל, עבר על נפשנו. אזי עבר על נפשנו המים הזדונים, ברוך אדוני שלא נתן לנו טרף לשיניהם. נפשנו כציפור נמלטה עם פח יוקשים, פח נשבר, פח פורים חנוכה, אנחנו נמלטנו, עזרנו בשם אדוני עשה שמיים וארץ. לא, לא, ניצחנו כי היינו חזקים. כי עזרנו בשם השם עשה שמיים וארץ. אז מה אנחנו, רבותיי? מלחמת ששת הימים. כולם היו כנועים פה. מלחמת יום הכיפורים, כולם היו בדאווין. אנחנו נקרא אותם, קו בר לב, סיפורים. אתם יודעים מה קרה? אתם יודעים כמה הרוגים שלא נדע. כולם היו בדיכאון, זהו, חשבו שהמדינה נגמרת. זהו, הלכנו, הלכנו, זהו. ובששת הימים באו שבורים,
אין לנו סיכוי, צעקו לשמיים, הכל נפתח. אתה בא עם דאווין? הוא מסתדר לבעצרות. אתה נכנע? אני כאן בשבילך. מה זה אנשים מאמינים בכוח שלהם? מה זה השטויות האלה? מה זה הקשקוש הזה? איך צעקו המכבים שבאו להילחם ביוונים? יש לכם סיכוי, הרי אנשים צחקו עליהם, תגיד, אתם נורמליים? מה צעקו? מי לשם אליי. מי שחושב שהכוח הוא של השם, שיבוא איתי. מי שחושב שהכוח זה שלו, שלא יבוא, חבל הזמן שלו. מי לשם אליי? מכבי, מי כמוך באלים השם? יבוא איתי! מי שחושב שהכוח תלוי בחרב וקשת, שלא יבוא, חבל על הזמן שלו. רבותיי, אנשים שלא יודעים להילחם, רבים ביד מעטים, גיבורים ביד חלשים, תמאים ביד תאורים, רשעים ביד צדיקים. מה קשור פה תמאים ביד תאורים? תגידו לי אתם. לכאורה זה לא קשור. זה נס שאני תמא מנצח את התאום, נצח את התמא. מה, לתמא יש איזו סגולה? מה זה תמאים ביד תאורים? מה זה זדים ביד עושה כתורתך? מה זה? מה זה? מה זה קשור למלחמה? מה אלה אמרת חלשים? גיבורים ביד חלשים, אני מבין, זה נס. רבים ביד מעטים, נס. תמהים ביד תאורי? זדים ביד עוסקי תורתך, רבותיי, תמהים ביד תאורי, הם היו משתמשים בכוחות תאומה. הם היו מושכים את עצמם בשכבת זרע של סוסים, כך כתוב במדרש. כל הגוף שלהם מושכים בשכבת זרע של סוס, שלא ישלוט בהם כלום. הם היו באים עם כוחות תאומה. והקדוש ברוך הוא עשה את כל התקבורות, גשמי ורוחני, והכל ביחד, ופירק את כולם. זה רשעים ביד צדיקים, זה רשע, זה אכזר. צדיקים לא יודעים להילחם בכלל. הם כולם היו עובדים במקדש. כהנים לא יוצאים למלחמות, בבית המקדש לא יודעים להילחם. הרב חידה כותב, הביא את זה תמיד ברן הרב עובדיה, הביא את זה בשיעורים שלו. הוא אומר, תראה, תמיד פרשת מקץ תהיה בתוך חנוכה או סמוכה לחנוכה. למה? הוא אומר, מקץ, שנתיים, ימים, פרוח חולם, והנה עובד על היור. והנה מלא רולות, שבע פרות, יפות מראו בריאות בשר, תראה לבחו. והנה שבע פרות אחריהן, דקות מראה ורעות בשר. רעות מראה ודקות בשר. ותאכלנה הפרות, דקות המראה ורעות הבשר, את שבע פרות הבריאות, ויקץ פרעה. אומר הרב חידה, החלום של פרעה מראה על המכבים. שבע פרות השמנות, זה היוונים. שבע פרות הדקות, מי זה? זה איזה המכבים. ותאכלנה הפרות רעות המראה, שבע הפרות השמנות, מי זה? זה המכבים, אכלו את היוונים. ומה היה בסוף? ומראיהן רע כאשר בתחילה. זה הסוד. מה הסוד? מה זה מראה רן כאשר בתחילה? אומר הרב חידה, אפילו אחרי שניצחו, נשארו אותו מראה. לא עשו. ניצחנו אותם! ניצחנו! ראית? נשחק אותה, אחי! שום דבר, נשארו רזים. לא השתנה להם כלום. הם לא סימנו את המלחמה הזאת עם זיקוקים באוויר. אתם יודעים, לצערנו, בעוונות הרבים. כשאני הייתי ילד, אתם לא זוכרים את זה. אבל כשאני הייתי ילד, רבותיי, אחרי מלחמות שהיו בעם ישראל, היו עושים מצעד. אתם יודעים מה זה מצעד? ניצחנו? מוציאים לרחובות. הייתם צריכים לראות. לא הייתם צריכים לראות. יש לכם מזל שלא ראיתם. זה... רצו להראות את הכוכים ועוצם ידי. עושים מצעד ברחובות, מרימים קרים, כמויות של טנקים ונגמשים, וכולם הולכים, עושים, ודגלים. תמיד אחרי מצעד כזה היינו חוטפים זפתה. מה אתה מרגיש את הגיבור? למה ניצחת בזכות זה? אהבן. ברוך השם, היום זה נגמר, השתבח שמו לעד. זה צרה צרורה, זה היה מביא לנו צרות. מה אתה עושה? זה מה שהביא לך את התהילה? הנגמש? הטנק? תגיד לי, יש היגיון בכלל מחמת ששת הימים? רבותיי, הסורים הגיעו, כבר נכנסו לפה, הם רק הולכים, הם כובשים. אף אחד לא הבין למה הם ברחו. סיפרתי לכם פעם סיפור, אני אספר לכם אותו עוד פעם. הרבה זמן לא סיפרנו אותו. מישהו סיפר. היה פעם חבר'ה. בצבא. אז היה הזכרה. ישבו ביחד, חבר'ה, אתם יודעים, שמישהו מהחבר'ה נהרג, אז עשו הזכרה ובאו ביחד, ואחד מהחבר'ה עכשיו, הם לא יודעים, הם חילונים, הם לא יודעים מה מברכים. אז אחד שואל, תגיד, מה מברכים על בורקס? הוא לא יודע, מישהו יודע, לא יודע. אבל תגיד שהכל זה אוכל? אוכל שהכל? אני רוצה להגיד כאילו זה, אם אפשר לברך, אז הוא קודם, הלשון של החבר'ה, זה אוכל?
يعني زي يوصي دي حובה אף אחד לא יודע כמה זה אחד שהיה מפקד זקן אומר אוכל באבו אבו אוכל אומר תני תני רב מה אתה אכול לדרי זה זקן יש לך קרחת חצייה מחצייה ושעה אין לך כיפה אין לך כלום מה אתה אוכל אוכל מאיפה אתה יודע אני אספר לך סיפור אומר חמת ששת הימים היינו מוקפים נשארנו באו היינו כמה טנקים טק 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 הורידו את כולם נשארנו טנק אחד בין מלא טנקים של האויב מה עושים? חבר'ה! עכשיו אתם יודעים, ברגעים כאלה כולם נמדתיים. מישהו יודע איזה פסוק, תהילים, משהו, אף אחד לא יודע כלום. נו, נו, חייבים משהו. אנחנו צריכים עכשיו, אין, מול כל כך הרבה טנק, איך טנק אחד יעמוד? אחד אמר, תראו חבר'ה, אני לא יודע פסוקים, אני לא יודע כלום, אני יודע ברכה. שהכל נהיה בדברו. מה לא יאללה, תברך! הוא אומר, אנחנו מכסים פגז לתותח של הטנק, באו מברך, באו חטא שהכל נהיה בדברו, פאק, פום, טנק ירד. ברוך שהכל יהיה דברו, טאק, פאק, טאק. אומר, אז הורדנו את כל הטנקים שהכל, שהכל. אומר, תגיד לי, אם שהכל אוכל טנק, בורקש לא אוכל? עכשיו אני אשאל אתכם שאלה, תגידו לי יותר. מה אתם אומרים? יש היגיון בשיגאון? מה אתם אומרים? יש היגיון בשיגאון? באמת, מי שבירך על פגז שהכל יהיה דברו, זה בכלל לבטלו או לא? בירך על פגז שהכל יהיה דברו. פגז שהכל יהיה מדברו, איפה יש דבר כזה? אלא מאי, התמימות שלו כל כך גדולה, אבל הוא פנה לשם. הירושלמי אומר על הפסוק, כל אשר יקרא בשמי ימלט. שמעת? הוא אומר רק הסתיר שם שמיים, לא הספיק להתפלל. השם! נחנק מהפחד. אמר כשבחו, אתה קראת לי? אני בא. אתם יודעים מה הוא עשה? הוא קרא לשם. הוא צעק SOS, אני צריך אותך אבא. אה? אם הוא אנוכי בצרה, מי זה? פוי מחס, תעיף אותם, תיתה אותם לג'הנה. מה אנחנו מנצחים? שהכל נהיה בדברו, אח שלי. ברכה מורידה טנקים. אפילו ברכה לבטלה. אבל מה זה היה בתמימות? הוא לא יודע. הוא לא יודע, בשמיים, הקדוש ברוך הוא מנשק אותו. תראה את זה, אני לא מאמין. שמרל שלי למד לדבר, הוא אומר שהכל נהיה בדברו, אני לא מאמין. כפר עליו, תוריד אותם מבחשבה. תוריד אותם, מה חסמה? מי זה בעל הבן שלי? סורים פה על הפרצוף, תפענו ווד שם. תוריד להם את הראש! אתם שמעתם מה שזה? אז אנשים יכולים לספר לי בלבולי מוח? מה היגיון? מה היגיון, רבותיי, במלחמות של העם הזה? שום היגיון. לא בהיסטוריה הרחוקה, ולא בהיסטוריה הקרובה. אחד קוראים לו אייזנאואר. אתם יודעים מה זה אייזנאואר? זה היה שר ההגנה של ארצות הברית, כמו שר הביטחון. אתם יודעים מה הוא אמר? שישבו לדון ביניהם. מי היה המצביא הכי גדול בהיסטוריה? אז כל אחד אומר זה, אייזנר הוא אמר, חבר'ה, חבל לכם על הזמן. המצביא הכי גדול בהיסטוריה היה יהושע. ג'הושע. למה ג'הושע? תראה במלחמות של יהושע איזה טקטיקות מלחמה היה לו. אבל אייזנר עם המוח גוי שלו, הוא מבין שיהושע היה לו טקטיקות מלחמה, אבל הוא קצת התבלבל. זה לא בגלל הטקטיקות מלחמה. טקטיקות מלחמה השם אמר לו לעשות כדי שזה ייראה מנהג דרך ארץ. אבל מי ניצח? בגלל שהשם איתנו. מתי שהם עשו טעות בעי, לקחו מהחרם, אחן לקח מהחרם, הם נפלו. אנחנו לא תלויים, רבותיי, בכוח כזה או בכוח אחר. אנחנו תלויים בכוחו של השמן, חובל עול מפני שמן. כל זמן שיש תורה, רבותיי, זוהי ההצלה של עם ישראל, דעו לכם. ואנשים לא מבינים את זה. מסתכלים חלילה, במקום להסתכל על בן תורה, על תלמיד חכם בהערצה אין קץ, זה מעמיד את העולם בתורתו, הפרנסה והכלכלה והבריאות והנחת והביטחון, הכל בידו של זה שעוסק בתורה. קודם להסתכל עליו ברצה גלויה, אתה דורך לו על הראש. טעות. הם לא אשמים. זה מה שמאכינים אותם בתקשורת, יום ולילה. תקשורת שולדת במוח של הבני, של בני האדם. התקשורת הייתה בידינו, הם אומרים לאנשים דברי תורה, תלמידי חכמים, כולם היו הולכים ברחוב בהערצה גלויה גדולי תורה. אבל מה הם עושים? את ההפך, הפוך על הפוך. מה הם מראים להם? היהודים באים, צוחקים על מי לא? מה הם יודעים להראות להם? מה הם עושים? לעקור תורה מישראל הם עושים. תלמידי היוונים הם. ואנחנו לא נבהלים לא מהם ולא מהמוניהם. רבים אשר איתנו מאשר איתם. אתם יודעים, אלישע הנביא, אלישע הנביא, מלך ארם, לא מבין מה קורה. כל מה שהוא מתכנן,
כאילו יש מישהו מרגל אצלו בבית. אומר, תגידו, מי זה המרגל הזה? מה שאני הולך לעשות, הם יודעים הכל היהודים האלה. בא אליו, נערה שהייתה אצלו בבית, אמרה לו, אדוני המלך, זה לא מרגל, זה לא מפה. אז מה שאתה אומר, זה מאיפה זה? אמרה לו, יש להם לוויין. לוויין? מה זה לוויין? בתקופה היא לא היה לוויינים, לא היה כלום, מה זה לוויין? אמר להם, זה לא לוויין, זה לוויתן. זה לוויין? זה לוויין עם טף, זה לוויתן. אמר להם, מה אתם בלבל את הבא? לוויין, לוויתן, דברי, מה זה? אמר לו, יש להם שם נביא, קוראים לו אלישע. הוא יודע מה אתה מדבר בחדר משכביך, הוא יודע מתי אתה הולך, מתי אתה קם, לאן אתה הולך. הוא אומר להם הכל. חבר'ה, היום הוא יעשה ככה, תיזהרו. חבר'ה, היום הוא מפה יבוא, אתה... אמר, מה? אני אתפוס אותו. תראו איזה מטומטם. הוא מבין שהנביא יודע כל מה עליו, הוא יתפוס אותו. הוא מנסה לתפוס את זה, לא מצליח. איפה שהוא הולך, אלישע נעלם. הוא יודע כבר לאן הוא רוצה להגיע. אמר, לא יודע מה לעשות. אלישע בסוף אמר, תן לו לבוא. נשאר באותו מקום שהוא יודע, באו כיתרו אותו. אלישע הנביא יושב בחדר, בשיא הרוגע, לומד. הרבי... בא הנער שלו, אומר לו, הרב, איזה הבאי, יבאי, מה הבאי, אתה יודע מה הלך בחוץ, תראה, אמר לו, אל תדאג, הכל בסדר. מה הכל בסדר? הוא התחיל לפחד. אמר לו, אני רואה שאתה מפחד, אין לך מספיק אמונה. אמר לו, ריבונו שלו, פתח את העיניים, שתי העיניים של הנער, פתח לו את העיניים, פתאום רואה כל הרכב אש, וסוסי אש. מה הוא עשה כרגע? לפני זה פחד, נכון? מה הוא אומר פתאום לאלישע? למה, מי בכלל? שתקל מה יש לנו? הוא אומר, טיפש! זה היה גם לפני זה, רק אתה לא ראית. רבותיי, אנחנו לא רואים, ואנחנו חושבים שאנחנו רואים. אתה רואה מטוסים, אתה... הלו, סוס מוכן ליום מלחמה ולשם התשועה, ידידי, רבים יישאר איתנו מאשר איתם. מה אתה נבעל? אני סיפרתי לכם פעם, אני חייב לספר לכם את זה עוד פעם. פעם הייתי ביהוד, אני כל כך מעצבן אותי, השטויות האלה. הייתי ביהוד, באתי לשיעור ביום שלישי, פתאום ניגש אלי איזה מישהו, כיפה כזאת יעד פה, על המצח, ככה, נראה כמו תנא דבי אליהו. ועוד הרב! תתעוררו! שתבח שמה, אתה באמת צריך להתעורר, תמיד צריך להתחזק. לא, אתה לא מבין מה אני אומר! אני אומר, איזה 10-15 שנה. לא, מה אתה אומר? איך אני אבין מה אתה אומר? אמרתי לו, מה אני נביא? תגיד לי, אז אני אבין. תדע לך שצריכים להתעורר! תעיר את העם, לא פשוט, פרס בפתחת אטום. תקלתי עליו, ריבונו של עולם, ברוך משנה הבריאות. מאיפה הוא הגיע? אמרתי לו, מה אתה רוצה, לא הבנתי. לא, גם בשואה אנשים לא שמו לב, ולא האמינו, ו... אמרתי לו, ומה אתה רוצה עכשיו? תתעוררו, תגידו. אמרתי לו, יו, יו, אתה יודע מה, אתה צודק, הוא היה מבסוט. קלטת את הרעיון, אמרתי לו, בטח. יו, כמה אתה צודק. יו, לא שמתי לב. אמר לי, מה לא שמת לב? אמר לו, תגיד לך את האמת, אתה צודק. באמת, הקדוש ברוך הוא במשך השנים, כל ההיסטוריה עזר לנו, כל עוד זה היה נשק קונבנציונלי. עם אטום, אני לא יודע אם השם יודע להתמודד. יו, מה יהיה? הוא מסתכל עליו, פתאום הוא קולט שאני מסתלבט עליו, אומר לי, רגע, מה, אתה מסתלבט כל דבר? אמרתי לו, לא, אתה מסתלבט, לא אני מסתלבט. אתה מטומטם? אמרתי לו, בלי אטום. היום כל הערבים רק ירקו עלינו, אנחנו נשחה. רק ירקו. מה אתה מבלבל את השכל? שיצא אטום או שלא יוצא אטום. אם השם לא רוצה, אם השם לא ישמור עיר, שב שקד שומר. יש שמירה בלי שמירה של הבורא, תגידו לי, אדם יבולבל, תגיד, אתה נורמל, אנחנו נורמלים. יש סיכוי למה זה לשרוד שנייה אחת, שאני מדבר עכשיו את המילה הזאת שאמרתי, כבר אין לנו סיכוי לשרוד. וברוך השם, עם ישראל חי וקיים. זה בארץ הקודש, וגם שיש לנו הפרעות חוץ מהסונים מבחוץ מהסונים בפנים נגד התורה, ישראל חי וקיים, מתפללים, על אפם ועל חמתם ולומדים, על אפם ועל חמתם מגדלים ילדי ישראל לתורה ויראת שמיים, על אפם ועל חמתם של כל הסונים מבית ומחוץ. ראינו ולא ישן שומר ישראל. הם מתכננים, והקדוש ברוך הוא מתכנן אחרת. הם מנסים לעשות גזרות כאלה, והשם משנה. הכוח שלנו, רבותיי, תלוי בתורה. וזה הסמל של חנוכה. הסמל של חנוכה, רבותיי, זה חובלעול מפני שמן. הניצחון של המכבים לא היה ניצחון גוף. כמו שאני כל הזמן, כמעט כל שנה אני חושב שאני מזכיר את זה במסיבות של חנוכה. אחד הדברים שהכי הרגיזו אותי בחיים,
מציק, אתה יודע, אתה רואה שמשקרים אנשים בפרצוף, זה מטריף אותך. הייתי אני הייתי עושה מסיבות ביהוד, התחלתי מסיבות חנוכה כבר 30 שנה. אז אני עשיתי מסיבות ביהוד, המסיבה הראשונה שעשיתי זה היה בתוך בית קפה ביהוד. היה בית קפה, ביהוד קראו לו מפגש חברים. מה זה מפגש חברים? הממונה על המקום קראו לו רוני דיין. רוני דיין? רוני דיין הגיע לשיעורים שלי בימי שלישי. המקום הזה, מפגש חברים, זה, רבותיי, פתוח מ-5 לפנות בוקר, חושך. אני ראיתי איך שהם מגיעים, אני השתגעתי. 5 לפנות בוקר מגיעים זקנים ומבוגרים, מגיעים עם כיסא גלגלים, כי יש כאלה בר מינן בלי רגליים, נכים, מה שאתם רוצים, כולם מגיעים, רבותיי, כל יום בול בזמן. משחקים מהבוקר עד הלילה, עד החושך, הם משחקים טאולה. תביא קפה, שים, תביא כוסית ערק, תביא מלפון חמוץ, תביא זה. זה המקום, משלמים כסף כל יום ובאים לשם. וזה היה פתוח גם בשבת. וכל יהודי ידע שזה פתוח בשבת ואף אחד לא יכול לעשות כלום. אמרתי לחבר'ה בכולל שהייתי לומד אצל הרב טורצ'ין עליו ושלום, אמרתי להם, אני אסגור את המקום הזה. כולם התחילו לצחוק. הייתי ילד בן 22, רבנים באו, לא סגרו. אמרתי להם, אם לא סגרו, אני אסגור. דיברתי על ליבו של רוני דיין, אמרתי לו, רוני, אתה חייב לסגור את זה בשבת. מה, אתה יודע מה, הם שגעו אותי. אמרתי לו, רוני, אתה רוצה ברכה בחיים שלך? אתה לא רוצה צרות? סגור את זה. איך, מה, למה, מה, לא יודע, אני מפחד. אמרתי לו, לא, אל תפחד, לך עם זה. רבותיי, הוא סגר את זה בשבת, אתה לא מבין איזה רעש היה ביהוד. מה, וזה, ופה. שבוע, שבועיים, חודש, התרגלו לרעיון. מפגש חברים סגור בשבת. ילד בן 22 הצליח לסגור אותו. אנשים באו אליי, מה, זה לא יכול להיות שזה אתה, ודחפתי, אמרתי לו, זה לא אני. זה התורה, אני? מה אני? הוא בא, שמע שיעור תורה, שמע עוד שיעור ועוד שיעור, התחזק. דיברתי על ליבו, הסברתי לו חומרת השבת, נבהל, הבין. בקיצור, רבותיי, עשיתי שמה מסיבת חנוכה. זו הייתה המסיבה הראשונה שעשיתי שמה. זה היה כמו אנשים, וואלה, המקום שפתוח בשבת, מסיבת חנוכה, זה ממש להילחם ביוונים. זה לא להאמין. להדליק את האור במקום החושך. קיצור, עוד שנה, אני חושב שכמה שנים עשיתי שם, אחרי זה עבר לעוד בית כנסת ועוד בית כנסת, לאט, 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 אתם יודעים, עד שזה הגיע לממדים של היום, השתבח שמו והתעלה לאט של הבורא יתברך, זה הכל יתברך, ורבותיי, מה שאני רוצה לספר לכם, אז באותה תקופה, אף פעם לא היה לי לא עוזרים ולא שמשים. אני ידעתי ששמש יש רק בנוחה, חנוכיה, זה, חוץ מזה לא הכרתי עוד שמש. אני הייתי מגיע בימי שלישי לשיעור ביהוד, כמו שאני מספר לכם. הייתי מגיע לשיעור, השיעור צריך להתחיל ב-8:30, הייתי מגיע ב-7. הייתי מנקד את בית המדרש, שוטף, מכין כוסות, לתת תה לאנשים, מסדר. יום אחד הייתי מנקה ומסדר, מישהו בא אליי ואומר לי, שלום, אתה מנקה? אמרתי לו, כן. אמר לי, מתי הרב מגיע? אמרתי לו, 30 דקות. סיימתי לנקות, שמתי את החליפה, עליתי, ישבתי. וואי, אתה מנקה או הרב? אמרתי לו, ב-7:30 אני מנקה, ב-8 אני הרב. ככה הייתי, אין לי יותר מדי בלבולי מוח, צריך לעשות, אני עושה. ככה אני בנוי, לא יודע, אני לא מכיר יותר מדי עם זה. אוקיי, אז זה היה השיעורים. בקיצור, אז אני בעצמי הייתי הולך בחנוכה לקנות סופגניות. הייתי מברר איפה הכי זול, קונה סופגניות, הולך לביא אותה למסיבה, דואג לנגנים, דואג ללהקת קפוארה, בזמנו הייתי מביא להם קפוארה, חבר, עושים להם, להראות להם מה זה יוונים ואיך הם משתנים, אז היו עושים להם סלטות, ואנשים היו באים, היה שם ביהוד, היו אנשים, זו הייתה המסיבה הכי גדולה. האולם מופת, אני הייתי מפוצץ את האולם והיו סוגרים דלתות, שאף אחד לא הצליח לעשות דבר כזה בשום עניין, שום מסיבה, היו שם 30-40 איש. וזה היה תמיד ככה. בקיצור, רבותיי, מה אני מספר לכם? אני הולך לקנות סופגניות, היה שם, יש איזה רשת שם, לא זוכר איך קראו לה אז, נכנסתי בפנים, אמרו לי, תשמע, אתה יכול להזמין פה סופגניות בזול, ויש השגחה טובה והכל. נכנסתי פנימה, ואני רואה, כתוב שם, שבוע הספר העברי. השתבח שמו לעד, ספר עברי. עם הספר זה אנחנו, ספר עברי, זה ספר של יהודים. נסתכל ספר העברי, אני רואה כל ספרים של גויים. איפה ספר עברי? ספרים של מחברים יהודים, אבל הכל שטויות והבלים. אין שם ספר אחד עם דברי תורה. אמרתי, כנראה מתבלבלו, במקום הספר העברי בבית, אני צריך לקנות עם שתי ווים, ספר העברי, זה של העברים. ספר העברי, עין, וו, וו, רשול. זה העברי, זה נכון. פתאום צד העיני בשם מפוצץ. אתם יודעים, ספר על ספר, אתה רק את הכותרת. מלחמת המכבים ביוונים. שתבא שמו לעד! צדיק אחד בסדום. יש משהו.
אני מוציא את הספר, חושך בעיניים שלי. מה אני רואה? אני רואה בן אדם, אני מוצא כריכה של ספר, צבעונית, תמונה של בן אדם, טלטלים כאלה ככה, בלי חולצה, בלי גופיה, עם תחתונים, יש לו קעקוע של פופאי פה, שרירים כאלה, קוביות בבטן של ורד הגליל, כנפיים, נוצות, עוד מעט יתחיל לעוף. ומה כתוב לו פה? שמו לו סרט, יהודה המכבי. זה יהודה המחרבת זה. מכבי? מכבים זה כהנים. כהן שלא מסתפר 30 יום, חייב מיטה. נכנס לבית המקדש, פרוע הראש זה נקרא, 30 יום לא יסתפר, חייב מיטה. יהודה המכבי עם טלטלים? יהודה המכבי הולך עם תחתונים? משרתי השם? עושה קעקוע, כתוב וקעקע לא תתנו במשרכם? מה הקשקוש הזה? מה אתה משקר את הילד? רק מה אתה רוצה לספר לילד? אתה יודע למה המכבי ניצחו את היוונים? כי הם התאמנו בווינגייט. עכשיו תגידו לי אתם. שהתאמנו בווינגייט כמה שהתאמנו המעטים האלה, באים נגד צבא שלם של יוון. אני אקח היום את כל וינגייט ואת כל המתאמנים בארץ של הקפוארה והקונג פו והקיק בוקס וואלה כולם, ואני אוציא אותם עכשיו למלחמה נגד ארצות הברית. אתם יודעים מה ארצות הברית יעשו? יביאו מטוס הריסוס, יעשו פליט, והילכו. אתם נורמלים? מה יעזור השרירים שלך מול צבא מלומד מלחמה, עם פילים מלומדי מלחמה, עם הנשק הכי חדיש בעולם נגד עם שאין להם כלום? רק מה, אתם מטורפים. אתם משקרים, זורקים לאנשים מכל בעיניים, אתם מספרים להם שטויות. המלחמה הזאת לא התנהלה על כוח. הרי בתוך התפילה, אתם בעצמך אומרים רבים ביד חלשים. רבים ביד מעטים, רשעים ביד צדיקים. אתה אומר, גיבורים ביד חלשים. אתה בעצמך רואה שהנס של חנוכה מסמנים אותו עם נרות. מברכים על הנרות. אין שום סימול למלחמה בכלל. רק מה, משקרים את האנשים, ואנשים בולעים, יודעים מה שמוכרים להם, כולם בולעים. אנחנו לא עם של כוח, אחים יקרים. לא בחיל ולא בכוח, כי אם ברוחי אמר אדוני צבאות. העם שלנו, רבותיי, לא בנוי לא על כוח של בני האדם, ולא על כוח של נשק, ולא על כוח כזה, ולא על כוח אחר. הכוח היחידי שמחזיק את עם ישראל לכל הדורות כולם, רבותיי, זה חובל עול מפני שמן. זה כוח התורה. זה הכוח שלנו. תורה, תפילה, מצוות, חסד. זה מה שמציל אותנו במלחמות. ולאו דווקא מלחמה, כמו שאתם חושבים, שצריך להיות איזה מבצע, זה... לא, לא, בלי מבצע. עכשיו זה גם מלחמה. כל הזמן קמים עלינו לחלותינו. כל שנייה. זה בצפון, זה בדרום, זה איפה שאתה לא תסתכל. זה בלוני תבערה, זה מחליף צבעים. הם כל הזמן רוצים לחסן אותנו. וכל רגע שאנחנו חיים, רבותיי, זה. חזקיה המלך נעץ חרב בבית המדרש, למה להראות פה, אני נועץ את החרב. פה זה החדר מלחמה שלנו. שמעתם על בר כוכבה? מי לא שמע על בר כוכבה? דרך כוכב מיעקב. עד כדי כך הוא היה חזק. ואדיר שרבי עקיבא טעה בו וחשב שהוא המשיח. אמר עליו דרך כוכב מיעקב. בחוק, בסוף במקום בר כוכב קראו בר כוזיבה. הוא כיזב. אתם יודעים מה היה בר כוכבה? זה כוח לא על אנושי. זה לא הגיוני. רבותיי, אתם יודעים מה זה אבני בלי סתראות? אבני בלי סתראות זה, יש לך ארוגת כענקית, מי שראית בתמונות. זה ארוגת כענקית עם שתי זרועות ענקיות, עם גומי ענק, שזה נמתח, נמתח, ואיזה אבן שמים על זה, כמו האבנים של הכותל. ראיתם איזה גודל האבנים? מותחים וזה עף. זה פוגע בחומה כמו של ירושלים. תראו לעצמכם, חומה של ירושלים. ראיתם איזה אבנים יש בכותל? וזה מפיל אותה. תראו לעצמכם, רבותיי, יוקבר כוכבה עומד על החומה, האבן מגיעה אליו. כמה שוקלת האבן עצמה? כמה טונות? כשהיא עפה, היא מכפילה את משקלה, נכון? יפה, היא מכפילה את המשקלה שלה פי כמה. תראו לעצמכם, רבותיי, 10 טון. זה מגיע לבר כוכבה עומד על החומה, נותן לאבן בעיטה. ומחזיר אותה על הראש שלהם. אני אומר, צריך להתאמן בבית קודם כל על אבן כזאת שעומדת לתת לה בעיטה. תראה מה יקרה. תן בעיטה לאבן כזאת עומדת, תראה מה יקרה לך ברגל. אני מבטיח לך שגם ניתוח לא יעזור. זה ריסוק. מה זה הדבר הזה? ואתה, אדם עומד על החומה, תן בעיטה, מחזיר להם את זה בתוך המוח שלהם, כולם איתי. עוד אבן, פום! מה זה? בר כוכבה היה כל כך חזק שהצבא שלו זה היה צבא של אריות. מה קוראים לזה היום, אריות ים? אם בר כוכבה היה רואה את האריות ים שלהם, הוא אומר, זה שבלולי ים.
זה הראיות, יא? בואו תראו את הראיות שלי. אתם יודעים איך היה מקבל לבן אדם לצבא שלו? אתה אומר שאתה גבר, אתה מתאים לצבא שלי? כן, אני גבר! טוב, קח את הבוין שלך, תן ביס, תוציא את הבוין, תירק אותה החוצה. מה? לך, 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 לך! לך הביתה! אתה לא בשבילי. ככה היה בוחן אותם, היה בן אדם בא, כנס. באו חכמים לבר כוכבא, אמרו לו, עד מתי אתה מוסר את עמו של אלוקינו לעשות בעלי מומין? מה זה בעל מומין? אתה מוריד להם אצבעות? אמר, אוקיי, בדיקה חדשה. יותר קלה. מה הבדיקה הבאה? נותנים לך סוס, רוצה להיכנס לצבא שלי, אין בעיה. נותנים לך סוס, תרכב עליו במהירות, ועם היד אחת אתה מחזיק בסוס, יד שנייה אתה תופס עץ ארז, עוקר אותו ומביא לי אותו. אני מציע לכם לנסות בהתחלה עם הסוס, לתפוס רק בעשב, תראו שאתם תראו, שערו על הרצפה והסוס ימשיך הלאה. אם תשים את זה עם עץ ארז, אתה תדבק על העץ ככה. כמו בסרטים מצוירים, תראה פתאום נהיה פיתה ונופל למטה. אתם מבינים על איזה כוח מדובר? מטורפי! מי יכול לעמוד מול כאלה, רבותיי? אחד באמצע דהירה, לוקח את העץ, שלום, בבקשה. על נטילת לוער? אתה בסדר, אתה בסדר. אתה, זה היה חלש, עד שהוצאת אותו לקחת, שיר אותו מאחורה. אתם מבינים על מה אני מדבר איתכם, רבותיי? אתם מבינים על מה אני מדבר? אתה מקבל פרופורציות על איזה צבא מדובר? מי יכול להתעסק עם אנשים כאלה? רבותיי, עזי נפש, לא רואים כלום בעיניים שלהם. לא מפחדים למות, לא מפחדים מכלום. כל הצבאות פחדו מאיתנו. מה אנחנו רואים בעיניים עכשיו? עכשיו שסיפרתי לכם מה אתם רואים? אנשים חזקים, מי יכול עלינו? מקבלים דאווין, אה? ואם אני אספר לכם, רבותיי, שמי שניצח את הצבא הזה זה הרב שטיינמן. דוגמת הרב שטיינמן, מי שראה את הרב שטיינמן היה כזה. בבא סאלי עליו השלום, אומרים שמרוב שהיד שלו הייתה שקופה, שהיה עושה טעניות, היית שם לו מטבע מתחת ליד, היית רואה את המטבע, כי היד הייתה שקופה. ככה הרב שטיינמן היה. הוא כמעט לא היה אוכל כלום. לא עניין את העולם הזה כלום, רק תורה. היה רבי צדוק. הגמרא אומרת שהוא התענה 40 שנה. שמעתם כמה שנים עשה תענית? 40 שנה כדי שלא תיפול ירושלים ביד אויב. מי מחזיק את בר כוכבא? רבי צדוק. עזוב אותך, נו, אז אתה רציני, זה מחזיק את המלחמה, זה החיות שלך פה. זהו. מה זהו? נו, די, נו. אתם רוצים לראות שזהו? אומרת הגמרא, הגויים הבינו את זה. אמרו להם, תדעו לכם, מי שמנצח במלחמה זה לא בר כוכבא. אז מי זה? אתם רואים את הדוסי הזה שם, בבית מדרש? שנו, הולך ליפול? זהו. מה זהו? זה נושא לו פה, הוא נופל. לא, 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 לא. זה מתפלל שם, אה? זה לומד תורה, הוא מחזיק אותו. אם זה ייפול, זה הלך. ככה? תראו מה הם עשו. גויים האמינו לזה. תראו מה זה גויים. האמינו וידעו שזה הכוח של עם ישראל. מה הם עשו? הלכו, שלחו מישהו שידבר משלהם, ידבר איתו עם רבי צדוק. רבי צדוק אמצע תפילה, בכלל לא ענה לו. עכשיו בר כוכבא, מה אמרו לו? רבי צדוק משתף פעולה עם האויב. אתם יודעים מה עשה בר כוכבא? הלך, נתן לרבי צדוק בעיטה, הרג אותו. באותו רגע נגמר הסרט. מה קרה? בר כוכבא הלך לשירותים, בא נחש, אתה דרקונה, דרקונה זה נחש, שמת לקרקשה, תלש לו את המעיים. בר כוכבא מת. מי החזיק את בר כוכבא? לא הכוח של בר כוכבא, רבי צדוק. בעטת בו, הרגת את עצמך. הביאו את הראש של בר כוכבא הצוררים למלך שלהם, ואמרו לו, הנה ניצחנו אותו. הוא התחיל לצחוק, הוא אמר, אתם ניצחתם אותו? אין בן אדם בעולם שיכול להוריד דבר כזה, זה רק האלוקים שלהם. אמרו לו, אתה צודק. הוא לא עומד ככה, אנחנו לא הצלחנו. זה היה הרב ההוא, אמר, עכשיו אני מבין. מה, אתה רואה טנקים? מה, אתה רואה בר כוכבא? תסתכל שם, אתה רואה את ההוא הצנום הזה? אתה רואה את הדוס הזה שם, שמתנדנד ליד הגמרא? שתיים בלילה, אמר הרבה, זה מחזיק את כל צבא ההגנה לישראל, הגדנג'יק הזה. איי, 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 הבן שלי, הרב שמואל, השם ישמור אותו, הראה לי בתשעה באב, הראה לי סרטון של ילד, אולי הרבה מכם ראו אותו, ילד שם היה בקבר דוד המלך, עושה קינות, נקרא לי הנשמה, הוא לבד, רואה איך הוא בוחל, חורבן הבית, ילד קטן בן 12-11, אתה מסתכל, אתה אומר, ריבונו של עולם, מה זה העם הזה? בואי, אתם יודעים מה זה הקול הזה? אתם יודעים שהמן הרשע ידע איפה הכוח שלנו מונח? היום אנשים בתוך כנסת ישראל לא יודעים איפה הכוח מונח, המן ידע. מה המן ידע? הלך המן, אחרי שמה קרה, המן כבר קיבל את כל הכיסא למעלה, הכיסא מעל כל השרים, והכל טוב, והוא מצליח. והכל הולך לו חלק, והוא כבר ריחים עץ לתלות את מרדכי. פתאום פום, מהפך. מה המהפך? הוא בא למלך, סיפר לו המלך את החלום, והוא אמר לו, כן, אדוני המלך, שהמלך, הוא שאל אותו מה לעשות באיש אשר המלך חפץ ביקרו, אמר לו,
מי יחפוץ המלך לעשות עיקר יותר ממני? ואז הוא בלבל את המוח ואז הוא אמר, מה? קע את הסוס ואת הלבוש ועשה כאן למרדכי היהודי יושב שער, אל תפל דבר מכל אשר דיברת. יא יא יא, איזה מהפך, איזה נפילה. מה עושה אמן? הולך למרדכי, אין ברירה, מלך ציבה אותו, יערוג אותו. מה הוא רואה שמרדכי עושה? הוא רואה אותו לומד תורה עם הילדים. הילדים האלה, רבותיי, כולם לבושים שק ביחד עם מרדכי, ולומדים איתו תורה. 1,200 ילדים כמדומני מדובר שם במדרש. כמה אלפים של ילדים. שבים לומדים איתו. אמר להם מרדכי לילדים, לכו מהר שלא תיקבעו בגחלתו של זה. כאילו, תברחו, הרשע הזה שלא ירוג אתכם ממן. הוא לא יודע עכשיו מה קרה. אמרו לו, אתה מת, גם אנחנו מתים איתך. אנחנו לא הולכים לאף מקום. נשארו שם. אומר לו המן למרדכי, שלום עליכם! אומר לו, אין שלום לרשעים, אמר השם, ימח שמך. מחות תמחה את זכר עמלק. אומר לו המן למרדכי, תגיד לו, תגיד לי, במה יעסקיתו? שמעתם, המן שואל שאלה. איזה הלכות אתם לומדים עכשיו? המן מבין, נראה לך, המן נכנס? איזה סוגיה אתם? הוא מבין בסוגיה, הוא מבין בזוגיה, לא בזוגיה. מה הוא מבין בזוגיה? מה לא ולזה? רבותיי, המן יודע איפה הכוח מונח. הוא אומר לו, תגיד לי, במה יעסקיתו? מה אתם למדתם עכשיו? אמר לו, אנחנו למדנו עכשיו הלכות קורבת קורבן העומר. אמר לו, ומה זה שם? כמה לוקחים? אמר לו, קומצים. אמר לו, מה? קמיצה? אמר לו, תדע לך, באה עשירית היפה שעורים שלכם וניצח 10,000 כיכר כסף שלי. למה המן אומר דבר כזה? אתה משוגע, אתה באמת מאמין שזה מה שניצח אותך? כן. המן אומר את זה במופיב. המן יודע שכשעם ישראל לומדים תורה, הבנים הקטנים האלה, הילדים לומדים תורה, זהו זה. לשון רכה תשבר גרם. לשון רכה זה לשון של התינוקות הרכים. היא שוברת את העצמות הגרם הקשים. תשבר גרם ראשי תיבות, תינוקות של בית רבן, גרם גזרות רעות מבטלים. זהו. אנשים לא מבינים שהכוח הכי גדול של האלה שלומדים בתלמודי תורה. הקטנים האלה, הגמרא אומרת שהמוראים אמרו שאלה הכוח שלהם יותר גדול משל המוראים עצמם. כי זה אבל פה שאין בו חטא. אז מה אנחנו, הכוח שלנו במה תמוד? בילדים שלמדו שעל הברבה אבא נולד בגינה? על השפן הקטן שקיבל נזלת? מאז שאני ילד ועוד לפני, השפן, השפן הזה עם נזלת, עם מח שמו וטרינר אחד לא קם, ייתן לו אנטיביוטיקה לשפן המזרוב הזה. 200 שנה עם נזלת. טוב, תן לו אנטיביוטיקה, תשחרר אותי מהשפן. יונתן עם החור במכנסיים, מאז שאני ילד עוד לא תפרו לו את החור. אוי ואבוי, חור גדול במכנסיו. תבינו מכנסיים אחרות, זה הבעיה. מה? מה אתה מלמד את הילדים? מה אתה מלמד? פדופילים לגן? אתם ראיתם את המשוגעים האלה, מביאים לך איש שהפך את עצמו לאישה והוא יושב עם ילדים בגן ומדבר איתם שטויות ואבלים? את זה אתם עושים? קח את הילדים האלה, תלמד אותם תורה, תציל את עם ישראל בכל המובנים, את הילדים האלה עצמם שיגדלו בני תורה ואת עם ישראל מכל מרעין בישין על ידי לימוד תורה של הילדים האלה. אבל לא ידעו ולא יבינו, בחשיכה התהלכו. נר השם נשמת אדם, כי נר מצווה ותורה אור ודרך חיים תוכחות מוסר. בואו תדעו לכם, אנחנו לא תלויים לא בכוח כזה ולא בכוח אחר. לא בחיל ולא בכוח, כי אם ברוחי אמר אדוני צבאות. אנחנו צריכים, רבותיי, לא להגיד את זה, לחיות את זה. ולדעת שמי ששומר עלינו זה לא ינום ולא יושן שומר ישראל. ומי שעשה לנו את כל המלחמות, מי שדואג לנו לפרנסה ולחיים ולבריאות ולהציל אותנו מכל דבר, זה רק הוא יתברך. צריכים להתפלל לשם. להרים עיניים למעלה ולצעוק אל השם, ולבקש ממנו על הכל. בפרט על המחלה הנוראה הזאת של הקורונה הזאת, שזהו, תלך מן העולם הזה. יאללה, די. בלי חיסונים ובלי בלבולי מוח. שתלך כלעומת שבא. אף אחד מאיתנו לא יודע מה תמון מאחורי כל זה. אף אחד לא יודע, רבותיי, מה תמון מאחורי כל זה, כל הסיפור הזה של החיסונים. מה יהיה, איך יהיה, הם בעצמם לא יודעים כלום על החיסון הזה. בעולם כבר שמענו שאנשים מתו מזה, אנשים השתתקו מזה, שלא נדע. אני שומע אנשים מדברים שטויות. שמעתי. סוף סוף, זהו, נגמרה הקורונה, בעזרת השם עוד מעט מחסנים. אתם נורמלים, אנחנו באמת מאמינים בזה. זה באמת מה שהבינו את הישועה. אותי לא בחרבי אפתח וקרבי לא תושיע, אנחנו לא סומכים על שום דבר. אנחנו צריכים להרים עיניים למעלה, להגיד, ברוך השם, תציל אותנו. זהו.
אתה רופא חולי עמו ישראל. רפאנו השם ונרפא. אומרים חז"ל, למה כתוב רפאנו השם ונרפא? רפאנו השם, מה זה ונרפא? אומרים חז"ל, רפאנו השם ונרפא, כשרופא מרפא אותך, אז הוא ריפא אותך היום, יכול להיות שמחלה תחזור עוד שבוע, שבועיים, שנה, שנתיים, שלוש, עשר, עשרים. אבל כשהשם מרפא, המחלה לא חוזרת יותר לעולם. רפאנו השם ונרפא, זהו נגמר. ולעולם צריך להתפלל על המחלה שלא תבוא לפני שתבוא. להתפלל על הצרה לפני שתבוא, לקדם פני הצרה שלא תבוא. לא לחכות שתבוא צרה, חלילה שלא תבוא אף פעם. כן, חלילה, ואז להתפלל. הגמרא אומרת מסכת שבת, שנאמר, לעולם יתפלל אדם שלא יחלה קודם שיחלה. שאם יחלה, אומרים לו, אבי הרבון ויפטר. מאיפה לומדים את זה מהפסוק? כי יפול הנופל ממנו. כי יפול הנופל, אומרת הגמרא, ברגע שאדם נפל כבר על משכב, ממנו להביא ראיה. מי יכול להביא ראיה לקדוש ברוך הוא? שמע, אני בסדר. צריך להתפלל כבר לפני כן. אז בעזרת השם נתפלל כולנו. ונפתח באבא הגדול שלנו, שאף פעם לא עזב, לא עוזב ולא יעזוב. כי לא יטוש אדוני עמו ונחלתו לא יעזוב. לא עזב, לא עוזב ולא יעזוב. ותמיד הוא יושב ומצפה וממתין לפה שלנו. דבר איתי. עם שיפחו לפניו לבבכם בכל עת. תרימו עיניים למעלה, דברו איתי. אני מחכה למילה שלך. פלל אליי! אני אעזור לך. אני חייב לסיים לספר לכם את זה בסיפור הזה, אני הרבה זמן לא סיפרתי אותו, אני אספר לכם את זה בנימה אישית. יש את זה, זה מופיע בסידור של, בדיסק של כוחה של תפילה. מי שלא שמע את הדיסק כוחה של תפילה, באמת חייב לשמוע אותו. אז אני רוצה לומר לכם, אשתי הייתה בבית חולים, לא משנה, היא לא הרגישה טוב וכולי, ועד שהיא יצאה מבית חולים, בקיצור, הוצאת אותה מבית חולים, והייתי צריך לנסוע בבני ברק מבית חולים מעייני הישועה לרחוב רבי עקיבא בשביל לקחת לשם תרופות. בבית מרקחת הזה דווקא הייתה את התרופות, שלחו אותי לשם. הגעתי לשם, רבותיי, רבי עקיבא, מי שיודע, שם אין חניות, בקושי שיש איך לנסוע בכביש, אתה רוצה גם חניה, בכביש אין מקום. אז ושם אם אתה חונה לא טוב, מקום שאסור, אז באותה תקופה בדיוק הגיע אוטו כזה גרר, שהוא בא מהצד, לוקח אותך, זה נהיה ביטול כלי מהכנו. עושה לך ביטול כלי מהכנו, האוטו כבר לא זה, הוא לוקח אותו. אתה בא, רואה, אין אותו. עכשיו, מה אני אעשה? עכשיו, כל היום הייתי בטרטורים עם בית חולים, עם סידורים, עם טפסים, עם זה, חוממים, ולא שתיתי כלום. אני רק, עכשיו, הגעתי ברבי עקיבא, ואני עוד יושב באוטו, וחם לי, ואני צמא! ואשתי עכשיו נכנסה בפנים להביא את התרופות, אני עומד בתוך האוטו. הם מרים עיניים למעלה, אומרים, ריבונו של עולם, מה יהיה? אני יכול לצאת מהאוטו, אני כלוא, מה אני צמא? תעזור לי, שלח לי משהו לשתות. אתם לא מאמינים, אה? באותו שנייה שסיימתי להגיד את זה, אני שומע פאם! מה זה? משאית של בקבוקי שתייה נתנה ברקס לפני המעבר חצייה, עפו לה 700 בקבוקים על הכביש. עכשיו מה, אני יכול לקחת את זה? זה גזל. אספו את הפועלים, אספו את הכל, והלכו, נסעו, נסעו מזה, כי שמעתי יום הלכים נרחד אותנה. עכשיו אני יוצר ואומר, רגע, למה הוא עצר פה, תגיד לי? למה עפו לו בקבוקים? כי אני התפללתי. אין מצב שאין פה בקבוק אחד שמחכה לי שאני אבוא. אני מוציא את הראש מהאוטו ואני רואה בקבוק בירידה של רבי עקיבא, אני שקריא את הירידה שם ליד פינת הגלידה, מתגלגל עד האוטו שלי. מתגלגל, מתגלגל, שמתי רגל, הרמתי אותו ושתיתי. אמרתי, ריבונו של עולם, אתה רמת אותי קרוב ואני אהנה. לא הביא לי מים, שלח לי את הפוז'ינה. אתם שומעים מה שזה? רק תתפלל. מה אתה? אני פה. אנשים פוערים, לא מרים את העיניים, הוא פה, דבר איתו. רק יש כאלה מבולבלים. איך שמגיע למישוע, הוא אומר, איך היה פעם, מישהו סיפר, הוא אומר, איזה אחד, מסכן, היה בבית מלון, אז התחיל לרוץ, מסכן, לא שם לב, החלון היה פתוח, עף מהחלון. באוויר, הוא אומר, ריבונו של עולם, אם אני אגיע למה תשלם, איזה יגיע שלם? 30 קומות, אני מבטיח, אני אהיה זה, ואני אהיה דתי, ואני אשמור שבת, כל המצוות. קראתי בכל לב, אני יושב רוקח עצורה. הוא לא מספיק, גומר להתפלל, נפח לתוך הבריכה. יוצא מהבריכה, אומר, על איזה שטויות אנשים מדברים שהם באוויר? אתם מבינים מה קורה? ככה זה, השם ירחם עלינו. מקבלים קבלות, אבל אין כיסוי. לא! תעמוד מאחורי הדברים שלך ותדע, השם יתברך מחכה לך, לתפילה שלך. מה שמחזיק אותנו, עם ישראל רבותיי, זה לא כוח ולא עוצמות כאלה ולא עוצמות אחרות. צריך לעשות חובת ההשתדלות שלנו לשיהיה לנו צבא זה כן. מכאן ועד לסמוך על הצבא, לתת שם את מרכז הראש שלנו ולחשוב, פוך, דע לך סוס מוכן ליום מלחמה ולשם התשועה. מלחמות אני עשיתי.
הכוח זה מרבי צדוק, מאלה שיושבים ועוסקים בתורה, הם נותנים כוח, האלף למטה האלה, נותנים לאלף למטה האלה את הכוח לנצח במלחמה. עומדות היו רגלינו, שערך ירושלים, מה גמרא אומרת על זה? למה עומדות היו רגלינו במלחמה? למה עומדות? ניצחנו? בגלל שערים המצוינים בהלכה, האלה לומדים שם תורה, אנחנו ניצחנו. זה הכוח שלנו, אין לנו משהו אחר. זה עם ישראל, רבותיי. מי שרוצה ללמוד מי זה עם ישראל, זה הנתונים של עם ישראל. ברור מי איתנו. כמו שהיה עם אבותינו, כמו שעשה ניסים לאבותינו בימים הזמן הזה, עשה עמנו ניסים ונפלאות. נראינו בקץ הפלאות, וזכה אותנו לראות בקרוב, לשמוע שופרו של המשיח. עזר השם שיבוא בנחת ולא בצער. אללה, בגוגו, מגוג כבר היה גוגוים, היה ג'ולות, הכל היה. גם הכל מאחרינו, גמרנו. אנחנו עכשיו צריכים משיח בחסד וברחמים, ורסתיך לי בחסד וברחמים, סדק ומשפט וחסיר, באמונה וידעת את אדוני. גאולה שלמה, אמן ואמן.